מתחיל להימאס לי. גם אני חשבתי ככה. אמרתי, שבי, ניסית הכל ועד עכשיו כלום לא עבד. ואז זה היכה בי. התחלתי לדבר אל עצמי. זה לא אותו הדבר. לא אותו הדבר? ולאיזו מסקנה אדוני היה מגיע אם לא הייתי עונה לו? פעם אחת הייתי רוצה להעביר עמוד. אני תקוע על העמוד הראשון מאז שאנחנו פה. אני כבר זוכר אותו בעל פה. תזכיר לי שוב מה אתה קורא. שניטשה בכה. על מה זה שוב? אין לי מושג, אני רק בעמוד הראשון. עדיין? אל תעצבן אותי. כמה זמן אנחנו מכירים? שנים. פעם אחת לא ביקשת ממני עזרה. ביקשתי. אמרת שאין לך זמן לשטויות. שאין לי זמן לשטויות? טוב, אולי אז. עכשיו אני פה, מוכן לעזור. תודה באמת. אוקיי, מוכן? אתה תחזיק אותו במקום, ואני אהפוך. מה זה משנה כבר? מה? גם ככה עכשיו כשאתה פה אני לא אוכל להתרכז. יום אחד אתה עוד תשגע אותי, בץ. אני מצטער. לא התכוונתי לשגע אותך, שבי, תחזור. לא הלכתי לשום מקום. אבל כשהיית קרוב היה יותר נחמד. מה אמרת? אוי, סליחה, זה לא היה בכוונה, אני כל הזמן שוכח. אמרתי לך, תשתמש במילים נרדפות. סליחה, שבי. זה בסדר. שבי. שבי? מה? דבר איתי. תכף. לבד לי, שבי. תקרא ספר. שבי. תספר לי על הימים הטובים. סיפרתי לך אתמול. מתחשק לי שוב. אל תגיד לי ברצינות שאתה לא זוכר. אני זוכר, אבל אני אוהב שאתה מספר לי. תהיה ריאלי, בץ, אני לא אספר לך את אותו הסיפור בכל יום. לא חייב את אותו הסיפור. אז את מה? חלק אחר. אחרי הכל, עלינו לאוויר ב-82, יש הרבה מה לספר. מה דעתך לספר לי פעם אחת? מה אתה אומר? אתה זוכר יותר טוב ממני. פעם אחרונה. כל יום אתה אומר פעם אחרונה. כל יום אני אומר את זה? טוב, לא חשוב. מה אתה רוצה לשמוע? תספר לי איך פנחי הגיע. פנחי? בץ, קראו לו פינגי. פינגי? כן, בץ, פינגי. קראו לו פנחס. קראנו לו פנחי. לא, בץ, הוא היה פינגווין. נו. פינגווין? פינגי! לא חשוב, פינגי היה פינגווין והוא הגיע מהקוטב. בטעות. איך מגיעים מהקוטב עד לכאן בטעות? עכשיו שאתה מעלה את זה, זה באמת נראה מוזר. בטוח שלא קראו לו פנחי? לא! די כבר! אתה מבקש ממני לספר לך ואז אתה מנסה לתקן אותי? באמת! אתה צודק, אני מתנצל. זה בסדר. לא התכוונתי לצעוק. סולח לי? מה השעה? אין לי שמץ של מושג. איך זה נראה לך? לא יודע. 7? 7? זה לא נראה כמו 7. מה אני יודע? שאלת? עניתי. אני מניח שעכשיו 5. באמת מרגיש כמו 5. בטוח 5. מתי הוא אמר שהוא יבוא? את זה אתה כן זוכר. מסתבר. בחייך, אני צוחק. מתי הוא אמר שהוא יבוא? הוא לא אמר. הוא רק אמר לחכות לו במחסן ושהוא יגיע ברגע שהוא יתפנה. זה לא ממש יפה מצידו. אנחנו גם ככה נעולים כאן. אתה יודע מה מעצבן אותי? ש5 עכשיו. אני שונא לקום מאוחר. זה עושה לי רע, כאילו החמצתי את כל היום. נכון? זה כאילו כל היום מתהפך, ואז פתאום היום נהיה לילה. לא הייתי מגזים עד כדי כך. אני הייתי מגזים. אתה תמיד מגזים. כי אני מגזים. זה מה שאני עושה. נו, אז בטעות? סליחה? מהקוטב, בטעות. פינגי. מה? אחרי שהוא הגיע, הוא מצא חן בעינינו והחלטנו לאמץ אותו. הוא התאקלם יפה מאוד. כן, הוא היה בחור על הכיף הקרוב הזמן. היו לו קטעים, אבל למי אין קטעים? תגיד, אבל אתה לא תכעס עליי. תפסיק להתנצל, דבר. אתה בטוח שהוא לא היה בן דוד שלנו או משהו? אתה בטוח שאימצנו אותו? בץ, עוד פעם. אנחנו לא אחים. אני יודע שלא. אז איך הוא יכול להיות בן דוד שלנו? אני לא יודע. אתה זוכר את זה יותר טוב ממני. הוא פשוט הגיע. פעם הוא לא היה, ואז הוא היה. פשוט מאוד. איזה מזל היה לו. אלוהים יודע איפה הוא היה גומר אם הוא היה מגיע למקום אחר. מצד שני הוא היה בחור גדול. אפשר לסמוך על כאלה שהסתדרו. טוב, היו לו ידיים. כנפיים, ידיים, אותו הדבר. אני בטוח שהוא היה מסוגל להעביר עמוד לבד. אם הוא בכלל ידע לקרוא. נו, בוא לפה. מה רע לך שאני פה? לבד לי. אומרים אני בודד, לא לבד לי. אבל לבד לי.
אני לא בודד, אתה פה איתי. בשביל מה אתה צריך אותי שם? נוח לי פה. מה ההבדל? החלון. אפשר לראות אותו גם מכאן. עזוב. אני לא מבין מה יותר טוב שם מאשר בץ, פה. די, טוב לי פה, עזוב אותי בשקט. סליחה, באמת שלא התכוונתי. לא קשור אליך. בסדר, אז אני אבוא לשם. תן לי את המרחב שלי כמה דקות. ומה עם מה שאני רוצה? זה לא חשוב? באתי קודם לעזור לך. לא רצית. אני לא חייב לסבול את היחס הזה. אני הולך לישון. אתה תפספס את דודו. אני אתעורר כשהוא יבוא. ואם אני ארדם? אל תשכח שכבר פספסנו אותו פעם אחת. אז אל תרדם. תלך איתו אתה ותשאיר אותי כאן. בץ, נו. אכפת לי ממך, אתה יודע את זה. בסך הכל קמתי במצב רוח רע. חלמת על אפי. כן. תספר לי שוב מה הוא אמר. מי אמר מה? דודו. מה שהוא אמר אחרי שהוא יבוא. שהוא ייקח אותנו רחוק מפה. נהיה כולנו יחד שוב. בדיוק בשביל זה חשוב שאחד מאיתנו יישאר ער. אתה זוכר כמה קשה היה לקבוע איתו שוב אחרי שפספסנו אותו. לפעמים אני לא בטוח שהכל היה שווה את זה, אתה יודע? לגמור ככה במחסן. זה היה שווה את זה, שלא יהיה לך שום ספק. יכול להיות. אתה אומר את זה כי אתה לא זוכר. היה לנו הכל. מוזיקה טובה, סביבה תומכת. היה לנו הכל, רק לא ידיים. או רגליים. או שיער. מצוין. לא מצוין, אבל בהחלט מעניין. זו הסיבה שאני אוהב להישאר איתך, בץ. אין לך הרבה ברירות. אתה בן שיחה נהדר. אני לא יודע איך הייתי שורד את כל השנים בלעדיך. אתה בטוח ש5 עכשיו? מרגיש לי כמו 6. אני לא יודע. איפה הייתי? שיבחת אותי. את זה אתה כן זוכר. טוב, בוא אני אעזור לך להעביר עמוד. טוב. זה הסוף של זה. בחיי בץ, אני ממש מצטער. אל תצטער. עדיף ככה. בכל זאת, אני מרגיש ממש לא נעים עכשיו. תתגבר. בטח נעים בחוץ. אני לא שומע גשם, אתה? בריזה. העלים זזים. מעניין איפה דודו. בדרך לפה אני מניח. זה בסדר, יש מקום. כן. כן, לאט, לאט. יופי, יופי, יופי. לאט, יופי, לאט. כן, כן, או. מצוין. אמרתי לך שיעשה לנו טוב להתאוורר או לא אמרתי לך? טוב, טוב, נעים. חילוץ איברים, תמיד טוב. קצת חשוך פה, לא? מתחיל להחשיך. כבר 6. 6? אתה בטוח? לא בטוח. עוזה, יש פה צו שאומר שהשעה 6. צו? תסלח לה, היא כבר כמעט ולא רואה כלום. שנים בתוך קופסה עושות את זה לעיניים. צו? צו, צו, החיה עם הבית על הגב. הלו, בית על הגב לא אומר שום דבר. אני מסכים איתך לחלוטין, אדוני. בית הוא מושג מופשט. בית זה בסך הכל קופסה שגרים בה. מי זה? צו? אני שבלול, גברתי. הכרתי שבלול. תסלחו לה, היא מדברת שטויות לפעמים. שנים בתוך קופסה עושות את זה לזיכרון. אתה לא צריך להסביר. סלח לי, אבל מי אתה? הרשו לי להציג את עצמי. שמי יויו. דודו? הוא אמר דודו? הוא אמר יויו. מה זה יויו? משחק עגול לילדים שתלוי על חוט. מי זה דודו? סליחה? הוא חשב שאני דודו. לא דיברת מספיק ברור. גם אני חשבתי בהתחלה שאמרת דודו. אז יצאתם לחלץ עצמות? כן, כן. סוף סוף מצאנו דרך החוצה. למרות שהקופסה נפתחה די בקלות, אני חייב לומר שזה הפתיע אותי מאוד. אולי כבר יצאתם והשארתם אותה פתוחה. אני בטוח שהייתי זוכר דבר כזה. אלים. אז איך הגעתם לפה? מצטער, מה? הוא שאל איך הגעתם לפה. לא יודע. אני זוכר שסיימנו יום עבודה ומאז אנחנו כאן. כל השאר? בלקאוט. במה עבדתם? עבדתם יחד? נראה לי. אמרתי לך, כל השאר בלקאוט. אני מצטער. אולי שכולם יפסיקו להתנצל כל הזמן, זה עושה לי כאב ראש. אתה מרוצה? עשית לו כאב ראש. אני יכול לדבר בשם עצמי, בץ, תודה. חילצנו עצמות? רוצה לחזור לישון? רוח. מה יש לה? תשאל מה אין לה. רוח חיים. היא כמו בובה עכשיו, אבל פעם, הייתם אוהבים אותה פעם.
היא הייתה כל כך חכמה, כל כך חיננית. הייתי יכול להעביר את השעות בלי להרגיש. היום אני תקוע איתה. היא כל מה שיש לי. טוב חברים, סיימנו להפריע לכם, אז אנחנו נחזור לקופסה עכשיו. בואי, עוזה. לא, כל כך מהר? קיבלתי את הרושם שהתפרצנו לאמצע שיחה. חוץ מזה, יותר מדי זמן בחוץ לא עושה לה טוב. תישארו עוד קצת. שבי, תגיד להם שישארו עוד קצת. הוא שמע אותך, בץ. גשם. היא נראית לי משוגעת. בץ! אל תכעס עליו. גם אני שואל את עצמי לפעמים אם היא יודעת מה קורה סביבה. אני חושב שהיא פשוט לא מכבדת את המחסן הזה יותר מדי. מה אתה אומר? מעניין. מעניין. היא שומעת אותי. למה זה מפתיע אותך? יכול להיות שהזמנתי אתכם פעם? הייתם ליצנים? עבדנו במשרד. אני אף פעם לא יכולתי לעבוד במשרד. אבל הייתי צעיר, אז היו לי אנרגיות. אולי היום אני יכול לעבוד במשרד. עציץ. עציץ? אף פעם לא אמרת עציץ. עציץ. איזה קטע. אף פעם לא שמתי לב שיש שם עציץ. אולי הוא לא תמיד היה שם. עציץ יפה. מחיה קצת את המקום. עציץ נחמד. מה אמרת, יא חתיכת שבי, הוא לא אפס? יודע, שבי. מה אני לא יודע? כלום, המילה הזאת מזכירה לו חברים שהיו לו. בץ! לי אף פעם לא היו חברים, היו לי בעיקר ידידות. כולן התחילו באות א', אלינור, עוזה, אפי. אפי? אתם מכירים את אפי? לא יכול להיות שאנחנו מדברים על אותה אפי. יש יותר מאפי אחת? אני הכרתי בזמנו יותר מאפי אחת. אף פעם לא אמרת לי דבר כזה. אמרתי לך. אתה חולם. אני ער. בקיצור, אני והידידות שלי היינו... רגע אחד תולעת. כן. אני לא תולעת. גם אני חשבתי שאתה תולעת. אתה טוען שהכרת את אפי? הכרתי אפי. אני לא יודע על איזו אתה מדבר. איך היא נראתה? היו לה משקפיים. אהה! אז זאת כן אותה אפי. כי לשתיהן היו משקפיים. יש בזה היגיון. שניכם משוגעים. בינתיים אתה זה שמסתובב עם משוגעת. תולעת. אפילו היא צוחקת עליך. מה היא מבינה? היא בטח שמעה את מה שאמרת קודם. הגיוני. בצד של מי אתה? בצד שלי, איפה שאני תמיד. אני חושב שפגענו בו. תמיד אמרתי שהיית צריך להיות בלש. החבר'ה במחוזי לא רצו לתת הזדמנות לצו. יו, אני מתנצל. קמתי במצב רוח רע היום. זה לא אישי, אני בכלל לא מכיר אותך. הכעס שלי הוא על אפי, לא עליך. אם היה 6 עכשיו, היה מחשיך בחוץ. אם אנחנו בשעון חורף. עוזרה, הגיע הזמן להיכנס חזרה. אני מקווה שאתה לא הולך בגללנו. היינו בחוץ יותר מדי זמן. היה נעים להכיר אתכם. מצטער שהזכרתי לך את הידידה שלך. זה לא אשמתך. בואי, לאט לאט, רדי, לאט, כן, יופי, רדי, כן. להתראות. שלום לכם. שלום. זה היה משעשע. יצור מסכן. אני? יו. לא הכל קשור אליך. כן. איך שהם השתנו, יאללה. אתה מכיר אותם? בוודאי. שנינו מכירים אותם. אז למה... כדי לשמור על מה שנשאר מהשפיות של עוזה. עכשיו אני לא מבין כלום. לא נורא, לא תצטרך לחיות עם זה לעוד הרבה זמן. מה? למה? עד שדודו יבוא. וואו, הפחדת אותי. אתה בטוח שהוא אמר שהוא יבוא היום? אני כמעט בטוח. אתה כמעט בטוח? תרגע. כמעט בטוח זה יותר טוב מבדרך כלל. זה עדיין כמעט. אם הוא לא יבוא. הוא יבוא. ואם הוא בא כבר? בא כבר? כן. מה אם הוא בא כבר? אז סביר להניח שהוא לא יבוא פעם שלישית. נהדר. בץ, תסתכל עליי. בץ. יש לך אותי. במה שונה יום מיומיים. די, אל תעשה את זה לעצמך, נו. שמחתי עליך, ותראה לאן הגעתי. בץ, הוא יגיע. לפעמים אני חושב להישאר בקופסה שלי ולא לצאת. אל תגיד את זה. מה אני אעשה בלעדיך? תחכה לדודו. מה הטעם לחכות לבד? גם נכון. חשבתי על מה שאמרת קודם, אגב. תהיה יותר ספציפי, בץ. שאנחנו לא אחים. לשנינו יש בתים על הגב. אני עייף, שבי. אני הולך לישון, תעיר אותי אם תהיה בודד. אני אתן לך לנוח. לילה טוב. או ערב. מר ברוך. כן. יש בפי מסר ממר דודו. כן.
נבצר ממנו להגיע היום. למה? התחייבויות קודמות. הוא נאלץ לבטל. נאלץ לבטל. אבל הוא מוסר שהוא יגיע מחר. מחר. הוא מוסר שבפעם הבאה לא ייתכנו עיכובים. מחר. כן. ומי את? הוא שלח אותי באופן אישי להעביר לך את המסר. לך ולמר צבי. מנשה. מנשה. איפה מר מנשה? הוא ישן. אני אדאג להעביר לו את המסר. התרצה שאמסור דבר מה למר דודו, אדוני? תמסרי לו שאנחנו מחכים לו. תגידי לו ששבי ובץ מחכים לו. שבי ובץ? אל תנסי להבין. פשוט תמסרי לו ששבי ובץ מחכים. נהיה פה גם מחר. כן, אדוני. אני מבינה, אדוני. אין צורך לקרוא לי אדוני. כן, מר ברוך. אני מעדיף את השם שבי אם לא אכפת לך. אני מבינה, אדוני. לא נפגשנו כבר פעם? אני לא מבינה, אדוני. את נראית לי מוכרת בצורה שלא משתמעת לשתי פנים. את עובדת בשביל מר דודו? כן, אדוני. נערת שליחויות. אני בטוח שראיתי אותך מתישהו. אני לא יכולה לעזור לך בזה, אדוני. ממש מוזר. את בטוחה שאני לא מזכיר לך מישהו או משהו? בטוחה, אדוני. ממש מוזר. טוב, אין טעם להמשיך לעמוד כאן. את בטח צריכה לחזור אל דודו, להעביר לו את ההודעה. כן, אדוני. שראית אותי. כן, אדוני. ושאני ובץ נחכה לו מחר. כן, אדוני. אני עדיין בטוח שנפגשנו בעבר. כן, אדוני. להתראות, אדוני. מה קרה? דודו בא? לא בץ. אבל שמעתי רעש. דודו לא בא. הוא עדיין לא בא. אני מתכוון שהוא לא בא. בכלל. הוא לא יגיע היום. מה? איך אתה יודע? הוא שלח מישהי להודיע לנו שהוא לא יבוא. מישהי? על מה אתה מדבר מישהי? מתי? עכשיו. התעוררת כשהיא טרקה את החלון. היא הייתה בחלון? ומה היא אמרה? שדודו לא יבוא היום אבל שהוא יגיע מחר. טוב, בכל זאת היה יפה מצידו להודיע. חיכינו לו סתם. לא חיכינו לו סתם. הוא יבוא. רק יום אחד. זה היה הדבר הכי מוזר, בץ. אני בטוח שראיתי אותה קודם. את אפי? מה הקשר לאפי עכשיו? לא יודע. אז למי התכוונת? לשליחה של דודו. אני בטוח שנפגשנו פעם. איפה? זה בדיוק מה שאני לא מצליח לזכור. אם רק היית פה כשהיא הגיעה, היית יכול לעזור לי, אני בטוח שהיית מזהה אותה. אל תסמוך עליי, חבר. אתה מכיר את הזיכרון שלי. ועדיין. אולי נשחק ארץ עיר? זה יעביר את הזמן. זה רעיון לא רע בכלל. מי מתחיל? לא, לא, לא. לא עכשיו, תשמור את זה לאחר כך. למחר. כשנחכה לדודו. אוקיי. אתה יכול לחזור לישון אם אתה רוצה. אני לא עייף. גם אני לא. באמצע היום הצבע ורוד פגש בפינה בצבע תכלת, ואז אמר לו היי, והוא אמר לו מה? בץ! מה? אתה עושה לי כאב ראש. הרגע קמת. אני יודע, תן תושש. אתה יכול לבקש קצת יותר בנימוס, אתה יודע. אל תיקח את זה קשה, הרגע קמתי. קמת מוקדם, מה קרה? מוקדם עכשיו? זה מרגיש מוקדם. התעוררת לפני הרבה זמן? כמה שעות, לא יותר מדי. הלכת לישון אחריי. היה לך משהו מיוחד לעשות? הסתכלתי על הכוכבים. דרך החלון? אתה מכיר דרך אחרת? אני מתפלא שראית משהו. זה שאתה צריך משקפיים לא אומר שכולנו עיוורים. לא התכוונתי לזה ככה. לא קרה כלום. אז, דודו בא היום, אה? כן, כן, הגיע הזמן באמת. באמת הגיע הזמן. שוב חלמת עליה? אני חושב שכן. ואם לא, אז זה החלום מאתמול. אתמול. תזכיר לי שוב מה קרה אתמול? חיכינו לדודו. זה לא חדש. אני מתכוון אם קרה משהו מיוחד. יש לנו פה עציץ. כן, על זה אני מדבר, יש לנו פה עציץ. עוד לא הבנתי למה זה חשוב. זה לא חשוב. אני פשוט אוהב להישאר מעודכן. הסיפור של ההוא, איך קראו לו? מומו. יויו. יויו. הסיפור שלו היה נוגע ללב. איזה סיפור? שהוא מטפל באבזה המשוגעת, נו. לא נראה לי שיש לו ברירה. מישהו קם במצב רוח מחורבן שוב? אני יודע.
לפעמים אני לא בטוח אם היא באמת הייתה קיימת או אם היא רק בראש שלי. שבי, אתה יודע שהיא הייתה קיימת. אני כאן כדי להזכיר לך אם תצטרך. אני כבר לא כל כך בטוח שיש עולם מחוץ למחסן המסחורבן הזה. היינו גדולים פעם. נכון, שבי? נכון. כיבדו אותנו, העריכו אותנו. אתה חושב שעדיין זוכרים אותנו? הם חייבים לזכור אותנו. אנחנו הצבנו מוחות צעירים. יש שם דור שלם בחוץ שהסתמך עלינו כל בוקר. הם חייבים לזכור אותנו. חייבים. חייבים. לפחות דודו זוכר אותנו. מתי הוא אמר שהוא בא? הוא לא אמר. אמרת שהוא בא היום. כן, הוא אמר שהוא בא היום, הוא לא ציין את השעה המדויקת. אני חושב שזו חוצפה. איך נדע מתי לחכות לו? מה זה כבר משנה? אפשר לחשוב שיש לנו משהו אחר לעשות. הכל היה יותר טוב אם היה לנו וידאו. אני מפחד לשאול, אבל סקרנת אותי. מה בשם שמיים היינו עושים עם וידאו? מעבירים אחורה. מעבירים אחורה מה? קלטת. יש לך פה קלטת? בטח באחת הקופסאות פה יש קלטת. אתה משהו מיוחד אתה. בגלל זה אתה אוהב אותי. איפה היית בלעדיי היום, שבי? היית לא יותר מגרב מגולגלת זרוקה בערימת אשפה איפשהו. לפחות לא הייתי צריך לעבור את העינוי הזה כל יום מחדש. כן, כן, זה רעיון טוב. בוא נריב. נריב? כן, זה יעביר את הזמן. תתחיל אתה. טוב, להיות פה איתך זה עינוי שאין כדוגמתו. להקשיב ליללות שלך על אפי כל פעם שאתה מתעורר זה לא תעסוקה טובה יותר. לפחות אני לא איתי כמו צב. הופה, שבלול מנסה להכות מתחת לחגורה. איזו חגורה? שום דבר לא מתאים לשריון שלך. כי הקונחייה שלך זה באמת שיא האופנה. סנילי. בכיין. טיפש. גרב. כן, צדקת. זה באמת היה מרענן. אתה חושב שנשמע את המכונית שלו כשהוא יבוא? מי? דודו. מכונית? אז תגיד לי שאתה לא זוכר מה... היא מדברת! היא מדברת! על מה הוא מדבר, שבי? אל תשאל אותי, בץ. כן, כן, לאט, לאט, כן, צי, קדימה, יופי. גם היום הזה ניצל, שבי. קדימה, קדימה, יש לנו קצת עניין עד שדודו יגיע. כן, ממש מזל גדול. מצוין. היא מדברת! אמרת את זה כבר. אני לא שומע כלום. היא אמרה משפטים על גבי משפטים וכולם הגיוניים עם תחביר וכאלה. מיהרתי להוציא אותה כדי להשמיע לכם. איזו התחשבות. דיברתי איתה כמו שאני עושה כל יום, ואז עלה לי הרעיון. למה לא לבקש ממנה לדבר חזרה? תמיד חשבתי שכשהיא תהיה מוכנה היא תגיב, תנהל איתי דיון, אבל לא חשבתי לבקש ממנה בפירוש לדבר. ביקשתי והיא צייתה, והיא לא הפסיקה. זה היה נהדר. אין כמוני מאושר באדם. אתה לא אדם. אתה יודע למה אני מתכוון. נו, תבקש ממנה לדבר. עוד רגע. חשבתי שעדיף לתת לה רגע של מנוחה. למה? היא לא דיברה שנים, אני לא רוצה שזה יעייף אותה. על מה אני מדבר? עוזה, דברי! לפעמים אנחנו שוכחים שאנחנו איפה שאנחנו כדי למלא מטרה, בין אם היא מטרה נעלה או סתמית. לנוכח האירועים האחרונים, אני לא יכולה להתכחש למעשי הבריאה, יהיו אשר יהיו, פשוטים או מסובכים, גדולים, קטנים, צבעונים כמו הקשת בענן, מפציעה מעבר לענני הגשם, מרטיבה את החול עד שאפשר לבנות בו מגדלים, אך מגדלים נוטים ליפול, ולכן עדיף לבנות מבנים גיאומטריים אחרים, קשתות. אני לא מבין כלום ממה שהיא אומרת. כמובן, אין איש אשר יכול לנבא את מורכבותם וכוחם של הגלים הבאים וההולכים, אולם אני משוכנעת כי עם קצת מאמץ זה אפשרי. קחו קרש, קחו מערוך, קחו מעט קמח או מעט מים, והדבק שייווצר יוכל להדביק את העולם כולו. אבל איך נמרח את הדבק? אמן! הרווח בין הכוכבים עצמם, כמו הרווח שבין אדם לאדם, ואדם לאדם זה אב, או אבז, או אפרוח. בדיוק. חומקים מארצות הקור אל ארצות תגידי להם, הקור, עוזה. רודפים אחרי השמש במרדף אינסופי. ואם השמש כתומה, האם זה אומר שהיו פעם שתי שמשות, אחת אדומה ואחת צהובה, שנפגשו באמצע היום ברחוב הומי אדם, ונפלו בזו אחר זו אל תוך בור עמוק? אבן על אבן ושמיכה מעל היער, והכל הקורא בחושך אומר לי, עוזה, בואי אליי. אבל אני לא יכולה לציית, כי אני לא יודעת איפה הוא. שתפסיק. העבר נשאר מאחוריי. עוד הזמן נאייב לי מוחוץ אותי תחתיו, כמו שיעורי בית בחשבון. 1 ועוד 1, 2, 3 כפול 3, 9, 9 ועוד 9, 18, 81 לא זו הכפולה, 8, 1, 1, 8, מה זה משנה אחרי הכל? באיזה סדר שלא תשים את זה, התוצאה היא 9, כפל. היא מטורפת. אמרתי את זה אתמול ונזפת בי. היא מטורפת. נו חברים, נכון שזה היה נפלא? נפלא? מה היה נפלא בזה? זה היה נורא והיום. בדיוק.
זה היה נפלא! אם לא היית מפסיק אותה, שנינו היינו משתגעים. יום יפה היום. איך אתה יודע? אני לא שומע גשם. זה מה שהוא אמר אתמול. אתה אמרת את זה. אתם משגעים אותי שניכם. אנחנו משגעים אותך? היחס הזה לא מתאים לי. בוא, יוזה. כן, מה? כן, כבר יופי, הולכים? זהו, לאט, לאט, תיזהרי על הראש, תיזהרי על הראש. הם אומרים שהעולם מתהפך שם בחוץ. כאן, לפחות עוד יש לנו מקום. בחור מסכן. הוא אמר אתמול שהוא בסדר גמור. אתה חושב שאולי הגזמנו ביחס שלנו אליו? אולי. אבל הגיע לו. ההבזה הזאת מטורפת. תגיד, אתה זוכר פסנתר? סליחה? פסנתר. אתה זוכר שהיה לנו בבית פסנתר? אני שואל כי אני לא זוכר. אני זוכר ששמעתי פסנתר. גם אני זוכר ששמעתי פסנתר, אבל אני לא זוכר שהיה שם פסנתר. אני לא יודע מה להגיד לך. אתה יודע מה מפריע לי, בץ? מה מפריע לך, שבי? אני לא יודע למה אנחנו פה. אני מעביר לילות שלמים עם השאלה הזאת לפעמים. אני לא מצליח להיזכר למה הם העבירו אותנו למחסן הזה. חשבתי שאתה מתכוון במובן הפילוסופי. מה? למה אנחנו פה מבחינה פילוסופית? בכל אופן, אין לי תשובה לא לכאן ולא לכאן. מתי דודו יבוא כבר? תרגע, בץ, הוא יגיע. מתי? מתי הוא יגיע? היום. מתי היום? אני לא יודע, היום. היום, מחר. נמאס לי כבר. הבן אדם עסוק. יש לו הרבה דברים לעשות. מה יותר חשוב ממשפחה? בץ, אנחנו לא משפחה. אני יודע. אוף. אתה יודע למה התכוונתי. כנראה שיש לו דברים יותר חשובים לעשות. הוא עדיין הבטיח שהוא יבוא היום. כן. מה נעשה עד שהוא יבוא? ארץ עיר. רעיון טוב. הוא שלך. עוד יותר טוב. אני הולך להביא דף ועטים. אין לנו ידיים. יש לנו פיות. זה לא שזאת תהיה פעם ראשונה. גם נכון. עציץ. בץ. נו. אלוהים אדירים. מר ברוך. שבי. דודו שלח אותך. מר דודו, כן. הוא לא מגיע היום. לא, אדוני. למה הוא לא יכול לבוא היום? אנחנו מחכים לו פה. שנינו. מה שהוצץ, אדוני. הוא אמר שהפעם לא ייתכנו עיכובים. אמר, אדוני? אתמול. הוא שלח אותך לומר לנו שהוא יבוא היום ושלא ייתכנו עיכובים. אתמול, אדוני? כן. את בעצמך אמרת לי אתמול שדודו מבטיח שהוא יבוא היום. זו הייתה מישהי אחרת, אדוני. את רוצה לשגע אותי. את היית פה אתמול בערך באותה השעה. חיפשת אותי, מר ברוך, כדי להודיע שדודו לא יבוא. זו הייתה מישהי אחרת, אדוני. היא נראתה בדיוק כמוך. נשמעה בדיוק כמוך. לא אני, אדוני. לא את אומרת. אז מה עכשיו? אני לא יודעת, אדוני. רגע אחד. אם זו לא הייתה את שבאה אתמול, אז מי זו הייתה? אני לא יודעת, אדוני. דודו מגדל אפרוחים בבית? אפרוחים, אדוני? את נראית לי מוכרת. טוב, אם את לא זוכרת, אז את לא זוכרת. לא, אדוני. הוא אמר מתי הוא יבוא? כן, אדוני. הוא יבוא מחר. מחר. כן, אדוני. דודו יבוא מחר. כן, אדוני. ואת צריכה לחזור אליו עכשיו להודיע לו שראית אותי. כן, אדוני. אז תאמרי לו שאני ומר מנשה מחכים. כן, אדוני. אתה ובץ. מה אמרת? אמרתי בץ, אדוני. אתה ובץ. אבל קראת לי מר ברוך. דודו אמר לי שאתם מכונים שבי ובץ. זה שישע אותו. שישע. הוא חייך, אדוני. הסקתי שזה כינוי בין חברים. זה נכון פחות או יותר. תגידי לו שראית אותי. כן, אדוני. תאמרי לו גם שהוא הבטיח שהוא יבוא שהוא הבטיח. הוא הבטיח והבטחות, הבטחות צריך לקיים. תגידי לו. כן, אדוני. עוד משהו? לא, אדוני. אז לכי. תגידי לו שאנחנו מחכים. תגידי לו שאנחנו מחכים שאנחנו מחכים. כן, אדוני. לכי! מצטער שנתתי לך לחכות. לא מצאתי דפים.
נגמרו הדפים. כן, מצטער. שבי, הכל בסדר? כן, אני לא מאמין לך. היא הייתה פה שוב. דודו לא יבוא היום. מי? משהו צץ. אבל הוא בטוח יבוא מחר. כן. מתחיל להימאס לי מכל זה, בץ. אני יודע, אבל הוא יבוא. הוא כבר בא פעם אחת, זה יהיה שווה את זה. רוצה לשחק? בטח. תביא לי דף ועט. אין דפים. אבל אני אלך, אני אביא עטים. יכול להיות שאני ישן, או שהתעוררתי אל מציאות שלא חלמתי. יכול להיות שאני בובה בתוך משחק תפקידים. אפילו את השם שלי אני בקושי זוכר. ועדיין, יש דברים שאני לא רואה, גם לא עם המשקפיים. מחר, ב5 או 6, כשאני אקום, מה אני אחשוב על היום הזה? שיחד עם ידידי הוותיק והיחיד, בץ, חיכיתי לדודו בלי ברירה ושיחקתי איתו ארץ עיר עד ששנינו לא יכולנו להשאיר את העיניים פקוחות. שיויו והחברה המשוגעת שלו באו וניסו לגרור אותנו אל התהום? אולי אני לא אזכור כלום, חוץ מהעובדה שדודו אמור לבוא בערב. אני רק מקווה שזאת הפעם האחרונה שאני רואה את הממזרית הצהובה הזאת מחוץ לחלון. מספרת לי שדודו לא יכול לבוא, אבל בטוח יבוא מחר. היום אני כמעט כבר לא לומד שום דבר חדש. את רוב מה שלמדתי, שכחתי. אני שואל את עצמי, מה הטעם? ואז אני אומר, תרגע. תרגע שבי, דודו יבוא מחר. כן, הוא יבוא מחר. אפילו ניקח מפה את יויו ועוזה איתנו. יהיה לנו טוב מחר. אל מי דיברת? שמעתי אותך מדבר. הייתה עוד הודעה מדודו? לא. חשבתי בקול רם. על מה? זה לא יעניין אותך. ספר. אין לך מה להפסיד. חשבתי על קונחיות. קונחיות? חשבתי כמה זמן עבר מאז שראיתי את הים, ואת השמש, ואת הקונחיות. יש לך קונחייה על הגב. חכמולוג. אולי אתה מתכוון לצדפות. גם צדפות. הבאתי עטים. תכף. טוב שאתה פה, בץ. מה היית עושה בלעדיי? אני באמת שלא יודע. היית לא יותר מגרב מגולגלת עם משקפיים. מה? תמיד ידעת לשפר לי את המצב רוח. יאללה, בוא נשחק. רגע, חכה. נשחק מחר. חבל בזבז את העטים. נכון. נשחק מחר, בזמן שנחכה לדודו. אתה יכול ללכת לישון אם אתה רוצה. זה יעביר את הזמן. אני לא עייף. גם אני לא.